היי, שלום, שירלי. שלום. שוב אנחנו כאן מדברות בזום, מקליטות שיחה. כל פעם שאני מקליטה את השיחה, את השיחות האלה, במיוחד השיחות עם אנשים, אז אני נזכרת אחר כך, וגם מיכל הזכירה לי בשיחה הקודמת, שאנחנו לא שוכחות לפתוח בנשימה וזימון, מרוב שההתרגשות הזאת של כבר לקפוץ לתוך השיחה. אז הפעם אני אבקש את העזרה של האימהות הקדמוניות שלנו ושל אימא אדמה ושל אבא שמיים ואבא שמש ואימא מים והאש והאוויר וכל הישויות שקיימות ופועמות בעולם. חלקן מאוד מאוד קרוב אלינו ברגע זה. ואני מבקשת את הנוכחות ואת ההדרכה, כך שהשיחה הזאת תהיה טובה, מזינה, תומכת, גם לנו וגם לכל מי שמקשיבה לה בהקלטה אחר כך. אז תודה שאתן איתנו, מדריכות אותנו תמיד, ואנחנו ננסה להקשיב, להיות מודרכות טובות, להיות בשירות. תודה רבה. תודה. היי. היי. אז תודה שבאת שוב לדבר איתי. תודה שהזמנת שוב לדבר איתך. הפעם את את יודעת בעומר. שזה יציאה מאזור הנוחות בשבילי. כן, את כל פעם אומרת את זה, ואני מתעקשת לתת עוד ועוד מקום לקול הזה שקשה לו לצאת, וגם אם נדמה שלי זה קל, אז לא כזה קל, ואני מאוד מזדהה גם כשאנחנו מדברות ככה על הקשיים שלנו, אז יש הרבה הרבה הזדהות ושיתוף של המקום שלנו כנשים בעולם לא נשי. לא אנשים. אז נדבר על זה, נדבר על זה היום. אז הייתי רוצה שתתחילי מהמקום שאת נמצאת בו. פעם קודמת היית בדירה בתל אביב, והפעם הרקע שלך שונה. נכון. אז תספרי מאיפה את מדברת אלינו. אני מדברת מעומר, מהבית שגדלתי בו בעצם. שזה נקרא הבית של אבא שלי. אבא שלי נפטר בדיוק לפני שנתיים, בקיץ לפני שנתיים. הוא נפטר פה בבית, פה בחדר הזה. ואני ואחותי ודודה שלי ליווינו אותו בשבועיים האחרונים של חייו, היינו איתו פה כל השבועיים. אני רואה בזה ברכה מאוד גדולה שהוא נפטר בבית, כמו שילדתי בבית, למות בבית, להיוולד בבית, זה מרגיש לי ממש ממש נכון. אני גרה גם בבית של אבא שלי, ומה שרואים כאן ברקע זה איזושהי גרסה של עץ בעיר בתוך חדר שגדלתי בו, או לידו, ואבא שלי חי כאן, ואני מאחלת לי ולו שיהיה לנו, גם לי, גם אני מאחלת לי את המוות שלי. וגם את המוות שלו שיהיה ככה, שיהיה בבית ובקרבה משמעותית עם אנשים כן. שדואגים לנו ואוהבים אותנו, נמצאים איתנו ברגעים האחרונים שלנו, הלוואי. כן. אז זכית, וטוב כן. לשמוע על דוגמאות כאלה, כי לרוב אנחנו שומעים על סיומי חיים בבתי חולים. ובצורה מאוד קרה ומנוכרת. אני מניחה שגם שם אפשר להביא הרבה חום ואנשים מביאים,
כן. אבל פשוט בבית זה, שוב, כמו בלידה, את יכולה לשים את המוזיקה שלך ואת האור שלך, את התאורה שאת שנעימה, ואת ה... ולעשות הרבה דברים בדרך שלך, שהם כן. נכונה לך, או ש... כן. כן. טוב, את כבר מדברת על חוויית הלידה שלך, אז אני חושבת שזה נורא מתאים לשיחת מכשפות, מכשפות מצלמות. נגיע גם לעניין של הצילום, אבל קודם כל, באמת, זה נורא מעניין שאת מתארת את המוות של אבא, ובצורה זורמת כזאת, מדברת גם על הלידה שאת חווית כאימא יולדת בבית. כן. ואת רואה את המוזיקה שלך והאור שלך, ואני חושבת שזה חיבור שהוא מאוד לא רגיל לדבר ככה על חיים ועל מוות ולידה בצורה כל כך זורמת. לי זה נשמע מאוד טבעי, אבל גם מאוד ייחודי. אז אני חושבת שאולי הרבה אנשים חווים את אחת מהחוויות האלה, אבל באמת בעבר זאת אולי. הייתה החוויה של כולם, שהיינו יולדות והיינו מתות או מלוות את המתים ומלוות את הילדים ומלוות על ידי אימהותינו באותו מרחב. אז באמת אני הבנתי ממך שבלידה כשילדת אז גם התחלת לחשוב על כל העניין הזה של פטריארכיה ומה לא התחברו לך דברים לגבי העולם ומה מה, מה נכון. מה לא עובד לך? אז ספרי קצת על הלידה הביתית ובעצם מה קרה אחר כך ששינה לך את הגישה. אוקיי, אז הלידות שלי היו כולם בדירה בתל אביב, שרוב חיי גרתי שם, עם הבן זוג שלי, ובאמת הלידה הראשונה של הבת הגדולה לפני 20 שנה. היא הייתה, אני בחרתי ללדת בבית, ואיפשהו היה לי איזה משאלה, או דמיינתי את זה לפני, ודמיינתי שאני רק עם הבן זוג שלי. כי הייתי אז במקום שמאוד לא מכיר תמיכה נשית, ולא יכול לסמוך על דבר כזה. ואז כל הקונספט של בכלל מיילדת דמות שלישית שנכנסת לסיטואציה, הרגיש לי גם מאיים. כלומר, בית חולים הרגיש לי מאוד מאיים, וגם נוכחות של מישהי זרה, זאת אומרת, איפשהו... אז דמיינתי את זה, כאילו, שזה רק שנינו, וזה באמת מה שהיה, כי... המיילדת פשוט לא הגיעה. היא לא האמינה לי שאני בלידה בטלפון, כאילו כשדיברתי איתה, כזה דיברתי איתה, אמרתי לה, כן, אני חושבת שאני בצירים, גם לא עשיתי קורס הכנה ללידה, והיא מאוד הייתה, זה ביאס אותה, כי מי לא עושה קורס הכנה ללידה? ואז אמרתי לה, כן, נראה לי שאני בצירים. חכי שנייה, כאילו אמרתי לה חכי, כי בדיוק היה לי ציר. ואז אמרתי לה חכי, וכזה נשמתי, אוקיי, נגמר הציר, כן, אני איתך. ואז היא אמרה, זה היה עכשיו ציר? לא, לא, זה לא, זה לא, את לא בלידה, תלכי לישון, שתי כוס יין, תלכי לישון. אחרי שעתיים בערך הייתה לה תינוקת. כאילו, אז בעצם עשינו את, ילדנו, כאילו אני ילדתי עם הבן זוג שלי, עם המוץ, ואני יכולה להגיד שזה פשוט הזמן, הרגע הכי מקודש כזה ביחסים שלנו. הוא היה שם בנוכחות מלאה ב-100%, והוא פשוט היה שם, והיינו שנינו עם הפחד. היה הרבה פחד, כאילו, חוסר ודאות, אבל גם עם הרבה חיבור, המון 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 חיבור שלי לעצמי, לגוף שלי, והגוף שלי פשוט ידע מה לעשות, הגוף שלי הוביל אותי. פשוט ידע מה לעשות, כאילו היה רגע מסוים שפשוט
הרגשתי צורך להוריד את הבגד... את... קודם כל את הטבעות, היה רגע שהייתי חייבת להוריד את הטבעות משום מה, ואחרי זה היה רגע שהייתי חייבת להוריד את הבגדים, ואז כאילו זה היה כאילו המעבר לצירי לחץ, אני אפילו לא ידעתי את המושג הזה, אז של כאילו זה השלב שהתינוק יוצא, אז כאילו פשוט הגוף כל כך נועד לזה ויודע את זה. מדהים. ואז זה באמת חוויה סופר עוצמתית של חיבור לגוף, של חיבור לנשיות מן הסתם, כי זה הדבר הכי נשי שיש, אחד הדברים. שער, זה גם שער מטורף בין העולמות, לידה. זה כאילו, את ממש חוצה שם את הסף. הנה, אפרופו מוות, יש שם נגיעה במוות בלידה, כאילו את חוויה גופנית סופר עוצמתית, היא גם מאוד כואבת בשבילי הייתה, ואת פוגשת שם את המוות, ואת פוגשת שם את החיה הפראית שבך, את פוגשת כל מיני דברים שאולי לא הכרת קודם. ואז זה שלח אותי למסע חקירה, כי הבנתי שיש משהו בנשיות שעד עכשיו, כמו רובנו, לא התייחסתי לזה, אישה, גבר, מה זה משנה? נכון? כולנו אותו דבר, אישה, כאילו, אני כאילו שווה פה בעולם והכל סבבה, אבל זה לא רק הלידה, זה גם אחרי זה האימהות. הרבה חוויות מול רופאים, מול עולם הרפואה הקונבנציונלית, שהאינטואיציה האימהית שלי אומרת משהו אחד, והם אומרים את ההפך. או יותר נכון, הם מפחידים אותי עד מוות, שאני מסכנת את הילד או הילדה שלי, כאילו שאני חייבת לאשפז אותם עכשיו, חייבת להכניס לו אנטיביוטיקה לווריד. ואני כזה, לא נראה לי. וכל פעם המאבק הזה והצורך שלי להישאר נאמנה לעצמי או כאילו להאמין בעצמי כנגד, איזה אתגר, כן, איזה אתגר. ורוב החברה מסביב והמעגלים הקרובים כאילו מן הסתם מאמצים את הדעה של הרפואה הקונבנציונלית, אז כל פעם, זה כזה קצת story of my life, כאילו כל פעם להחליט שאני אעשה את הדברים בדרך שלי, למרות שאין לה תיקוף מבחוץ, אבל ככל שהזמן עובר, אני צוברת עוד ועוד תיקופים פנימיים, זה מקל עליי כאילו כבר לסמוך על הקול הפנימי שלי. אבל בתור אימא צעירה זה מאוד לא פשוט, ואז זה גם שם לי מין סימן שאלה מאוד גדול כזה, למה החברה שלנו כל כך לא מותאמת לאימהות? למה אני והבן זוג שלי צריכים לגדל את הילדים לבד? זה קשה מדי גם לפרנס וגם לגדל אותם, 4 ילדים יש לנו. זה כאילו כל כך, כאילו המשפט הזה, it takes a village to raise a child, זה כל כך נכון, זה פשוט כל כך נכון, מרגישה את זה כאילו, יש לי חברות שהן עכשיו אימהות צעירות, הילדים שלי כבר גדולים, אבל הן מאוד מאוד מתעמתות עם הדבר הזה על בסיס יומיומי. אז זהו, זה שלח אותי כאילו להבין מה הסיפור פה עם הנשיות, למה היא לא מקבלת את התנאים החברתיים הסביבתיים שהיא זקוקה להם. כן. ומה גילית? מה גיליתי? גיליתי שכולנו חיים בחברה שבעצם מושתתת על תפיסת עולם גברית ומותאמת לגבריות ולא לנשיות. לא יודעת אם זה כזה גילוי, אבל זה כזה צרוב לכולנו בתוך התאים, בתוך
העברה בין-דורית בתוך הזיכרון הקולקטיבי, כאילו המון דברים, ואנחנו, ומאוד קשה לנו גם נשים, ובטח ובטח לגברים, כי הגברים לא חווים את ה... היום זה אולי הם חווים אי נוחות מסוימת, כי הדברים נורא זזים. אבל אנחנו חוות את האי נוחות הזאת ברמות כל כך קשות, שאנחנו כזה חייבות להיות בתנועה, ואנחנו כמו יצאנו למסע כזה. יש, אני מרגישה, יש ממש תנועה של התעוררות נשית, מאיזה תרדמה בת אלפי שנים, שפשוט ישנו, הרדימו אותנו, שתיקו אותנו, לא נתנו לנו לכתוב, ליצור, להנהיג, לבטא, להיות מורה רוחנית, להיות אומנית, כלום, אז כאילו. אז אנחנו עכשיו מתעוררות וכזה שואלות, מה זה בעצם, למה אנחנו זקוקות כדי שלנו יהיה טוב? מה זה אומר להיות בני אדם? כן. אני יורדת במעלית, נכנס שכן, והוא מדליק את המעברר במעלית, במין תנועה כזאת של מדליק את המעברר. עכשיו, זה כאילו סיטואציה מה זה קטנה ושולית בחיים, אבל אני מרגישה באותו רגע, ויכולתי להיות רדומה לגמרי ולהגיד, אוקיי, הייתי במעלית, שכן נכנס, הדליק את המעברר, הכל בסדר. אבל כל כך הרבה עבר שם באנרגיה של הגבר נכנס, והוא יחליט אם יהיה פה מעוברר או לא. אם יהיה מעברר, אם המעברר יהיה דלוק. וגם במין תנועה כזאת של, זה לא בסדר. ישר כזה מין הרגשה כזאת של, מי את בכלל שאת במעלית ואת לא הדלקת את המעברר? באמת היה המון מסרים, יש המון סאבטקסט כזה, שעובר בשפת גוף כל הזמן, אנחנו כל הזמן מקבלות את השדרים האלה, וזה כאילו נורמלי. אנחנו לא אמורות להתייחס לזה בכלל כמשהו מיוחד. אבל בתנועה הזאת של זה, אני כזה מתכווצת. אני לא בעמדה בכלל להחליט אם יהיה מוברר או לא יהיה מוברר כרגע במעלית. אף אחד לא שואל אותי. תגידי, זה לא מפריע לך שלא מוברר? אפשר להדליק את המעברר? יורדים 5 קומות ביחד. לא יודעת. כאילו, אני לא מדמיינת את עצמי נכנסת למעלית, ובום, מדליקה את המעברר לאנשים. לא, זה לא משהו שהייתי עושה. כן. אז כאילו הדברים הכי הכי קטנים, כי בגדול אומרים לנו שיש לנו שוויון זכויות, אנחנו הפריבילגיות, כן, אז באמת, אנחנו יכולות כאילו, אפשר ללכת לאוניברסיטה, אנחנו יכולות לבחור בבחירות, השגנו את ההישגים שלנו, הכל בסדר. כבר יש ראשי ממשלות, יש ראשי עיריות, נשים. כן, אז... אבל שוב, זה בנימים יותר תת-קרקעיות, וגם אחרי זה מאוד קשה להסביר את זה. אבל נכון? הדוגמאות כמו שנתתי לך קודם, של אינטואיציה מול ידע אקדמי. מאיפה לך? מאיפה את יודעת? למה את אומרת את זה? מאיפה לך? תוכיחי. כן. ואת לא, ואת חסרת אונים מול זה. כן. יש לי ידיעה פנימית, זה הכל, כאילו. היית מצפה שבשלב מסוים אנשים קרובים אלייך יתחילו להאמין לך ולסמוך עלייך ולהגיד, זאת יש לה ידיעה פנימית, כי אפשר לסמוך עליה ב-100%. אז יש כאלה ויש כאלה. כן. ואת אומרת, את מספרת לי גם שאת בעצם מקבלת הרבה ידע דרך האינטואיציה, דרך הרחם, דרך הלב, דרך איפה מגיע בתחושה אלייך. שלי זה כזה, הידע שלי הוא מגיע מלמעלה. Mm-hmm. דווקא. אני לא, ככה זה מרגיש לי. Mm-hmm, שאני מקבלת, זה פשוט מגיע לי, כנראה יש איזה שדה קוסמי, וזה יורד. Mm-hmm. ככה זה מרגיש לי. כן, גם אצלי זאת התחושה. כן? כן, וואלה. לגמרי. כן, לגמרי. כשאני רוצה להתחבר, אז כאילו, בדמיון שלי, עבדתי גם עם הרחם, ניסיתי לרדת למטה במדרגות, ואני עושה את זה לפעמים בהקשרים מסוימים, אבל לרוב, כאילו, האוטומטי, הדרך הרגילה, זה לעלות במדרגות. כאילו, לעלות כדי לקבל משהו, או לשאול שאלה. אני עולה לשאול שאלה. וואלה. אני הולכת למנהל. אז
אז זה למנהלת. מעניין, כי שתינו גם באמת נשים של מאוד של הרוח והתודעה. בוא נגיד, למרות הסיפורי לידה וזה, אבל אני לא חושבת שהגוף אצלי זה ה... כאילו, מן הסתם כן, אבל זה לא הכלי שעובד לי באוטומט. וואו, סליחה רגע. חשבתי שהחלשתי, סליחה, זה היה טלפון, סליחה. אופה. והיה לי עוד משהו להגיד על מה שאמרת עכשיו, אבל שכחתי, זה שיח את דעתי. החיבור דרך הראש, שהוא לא חיבור דווקא דרך ה... כשאומרים דרך הראש, אז מתכוונים הראש, החושב, הרציונלי, כל זה. אבל זה לא מה שאנחנו מתכוונות. אנחנו מתכוונות שאנחנו עולות בתודעה שלנו, כשאנחנו יוצאות למסע לשאול שאלה, אז אנחנו יוצאות למעלה. יש נשים שיורדות למטה כדי למצוא את התשובה, כדי לפגוש את ה... להגיע למקום שבו הן פוגשות תשובות או מקבלות ידע. נכון. ואמרת ששתינו בעצם הולכות דרך הראש, ואנחנו מתעסקות גם עם כתיבה, עם מילים, עם רעיונות. נכון, זהו, ונזכרתי מה רציתי להגיד, שזה מעניין, כי כאילו כשאני צריכה, אין לנו על מי לסמוך אלא על אבינו שבשמיים, כשאני צריכה, כאילו, להגיד, אוקיי, זה גדול עליי, אני חייבת לסמוך על מישהו גדול ממני, ואני רוצה לסמוך, אני רוצה לשים את מבטחי ב... אז אני שמה את זה באדמה. לא, לא, אז כאילו, זה התנועה שלי כלפי מטה. אני סומכת על האדמה, כאילו האדמה היא הדמות המסייעת לי. לא. אבינו בשמיים הוא נחמד, הוא ידיד גם, אבל כאילו על האדמה, נגיד, עם הסדרה ירח חדש, אז ממש הרגשתי שאני עושה אותה בשביל האדמה, והאדמה תתמכי את הסדרה. וזה העסקה, כאילו. ובינתיים את כבר יוצאת 3 פרקים, אם לעבור באמת עבודת החיים שלך, לפחות בשנים האחרונות, זה כבר הרבה שנים. את עושה סדרת וידאו של סדרת סרטים על נשיות, על החיפוש אחרי הנשיות, על ההתעוררות שלנו כנשים. כל פעם את בנושא אחר. גם בשיחה הקודמת שלנו בעצם הזכרת את הפרק שאת עובדת עליו עכשיו, ואת עדיין עובדת עליו. הפרק על הכל. כן. ובעצם היום אני גם מביאה מחדש את הקושי עם הכל, אבל גם את העניין של צלמית וצילום, כלומר, יש גם קושי שם עם דימוי גוף, עם איך אנחנו נראות, עם צילומים מצד אחד שלנו, מצד שני שתינו מצלמות, שתינו מרגישות מאוד נוח מאחורי המצלמה, כשאנחנו נכון. מתווכות את הרעיונות שלנו ואת מה שאנחנו רוצות להביא. כלומר, הצילום הוא אחד המדיומים שאנחנו עובדות איתו. כן, אז נכון. איך זה אצלך? אני זהו, אז הכי נוח לי מאחורי המצלמה, מן הסתם. מאוד לא נוח לי בכל פורמט שהוא לפני המצלמה, כולל הפורמט הזה. ומצד שני, אני חייבת להגיד שתמיד יש בי את הצד שרוצה להיראות. זה לא, כאילו, זה צד שקיים בי, אבל הוא מאוד מאותגר. אז הרבה שנים באמת הייתי רק מאחורי המצלמה. והיציאה לאור של הסדרה היא אילצה אותי גם לצאת לאור קצת במובן הזה של להתחיל להיות מצולמת.
ואני חייבת להגיד שאת עשית איזה קישור יפה בין צילום לצלמית, שיש איסור בתנ״ך על יצירת צלמיות, ואני חייבת להגיד שאני דווקא מתחברת לזה מאוד, כאילו לאיסור הזה. אני לא בעד איסורים באופן כללי, אבל צריך לשים לב שכאילו הצילום, אנחנו בכזה, כרגע בתרבות של צילום יתר מטורף, כאילו. ויש, אני חושבת שהקונספט של צלמית ואיסור על צלמית זה כאילו נגד האדרת האדם האינדיבידואלי, כאילו השיר לי נווה או האדמי צורי, צורי? לא משנה. אז כאילו יש לנו מאוד את הסכנה של להרגיש כאילו אני ועוצם ידי ואני עשיתי ואני מי יודע מה ואני כאילו, ואני חושבת שיש גם הרבה יופי וגם הרבה אמת וגם הרבה נעימות בפשוט לעשות את הדברים ופחות להיות עסוק במי זה הבן אדם, או את יודעת, כאילו להאדיר את הבן אדם. גם לעשות את הדבר בלי לצלם אותו הופך להיות מעשה חתרני. זאת אומרת, פשוט לעשות דברים בבית בלי לצלם, בלי לכתוב ממש. על זה פוסט. וואו, איזה ממש. קטע. כאילו, יש רגעים כאלה של שיש לי כזה דמות פנימית שכזה, למה את לא מצלמת? למה את לא כותבת על זה? ממש. כזה, לא רוצה. די, לא רוצה. כתבו כבר מספיק, צילמו כבר מספיק. די, לא רוצה. וזה מרגיש כמו מרד. ממש, ממש מעשה חתרני להכין איזה מנה ולא לצלם אותה. או כן. לעשות איזה יצירה ופשוט ליהנות מתהליך היצירה. אז כן, כן. וזאת ההוויה הבסיסית האנושית, זה באמת היצירה הזאת שאת מחוברת לחומר, ואת מחוברת לרוח שמגיעה אלייך דרך החומר ודרך היצירה, וזה הסוף של הסיפור. זה לא חייב להיות, כלומר, רוב היצירה האנושית היא בעצם לא מתועדת. העולם נבנה מתוך היצירה הזאת, העולם האנושי, וגם העולם הטבעי מאוד מושפע מהיצירה הזאת, היא לא מתועדת. זה כמו הג'ונגלים הפראיים בדרום אמריקה, שלקח זמן עד שהבינו שזה לא ללא מגע יד אדם. זאת אומרת שהג'ונגלים האלה הם גינות שהילידים טיפחו במשך עשרות אלפי שנים. זאת האדם הוא חלק מהיצירה. אבל מה, לא תיעדו את זה, לא כתבו פרוטוקולים, לא, אין ספר, כך תעשה לך גינת ג'ונגל. וגם יש כאילו את ה... הרי כל בן אדם רוצה להשאיר חותם בעולם, נכון? זה כאילו הבן ממש... אדם המודרני, מאז תקופה כן, מסוימת. נכון, זה נכון. חלק גדול מאוד מהפטריארכיה. לגמרי, כאילו... ההנצחה. כן, ולקרוא בניינים על שמך ואצטדיונים על שמך, אף פעם לא הבנתי מה זה נותן, אבל בסדר. אבל כאילו כן, הקטע של להשאיר חותם בעולם, אני כן יכולה להתחבר לזה, נכון? כי מה, כביכול הייתי פה ולא השארתי חותם בעולם? השאלה למה את מתכוונת חותם, האם החותם הזה, מתי הוא הופך להיות חותם? כשאנשים אחרים זוכרים את השם שלך? או שהחותם שלך הוא בזה שהשארת אחרייך יותר חיים? או יותר מקומות יפים ממה שהיו לפני, או מקום יותר יפה ממה שהוא היה. והמקום, החותם שלך הוא המקום. ואף אחד לא יודע, אף בן אדם לא כתב על זה ספר, אבל את שלך עשית. אז זהו, אז יש לי שני דברים להגיד על זה. אחד זה שבעצם היום אולי הרצון היותר אקולוגי הוא לא להשאיר חותם בעולם. כמה שפחות תשאיר חותם בעולם, כי כאילו, בסדר, אלא אם כן באמת
החותם שלך זה גינה שטיפחת או לא, לא משנה, אבל כאילו יש הרבה חותמים שהם פשוט מזיקים זיהום, פשוט זיהום. לכולנו. וגם אני פתאום עלה לי כאילו סבתא שלי, סבתא בחריה, שהיא הייתה אימא ל-11 ילדים, היו לה יותר אבל הם מתו, אז היא גידלה 11 ילדים, ילדה מתוניס, היא ילדה את הבן הראשון שלה בגיל 16, וכל שנה וחצי, שנתיים בערך, היא ילדה עוד ילד, והם כולם, הם אבא שלי והדודים שלי, והיא יצרה שבט, שבט של זה 11 ילדים, זה 40 ומשהו נכדים, זה נינים, וכולם היו נפגשים אצלה בבית בכל שישי או שבת או חג. וזה היה מדהים לגדול בחוויה הזאת, זאת הייתה חוויית ילדות מדהימה. וזה פשוט, מדי פעם שאנחנו נפגשות, המשפחה המורחבת שלי נפגשים באיזה אירוע, זה פשוט מדהים לראות איך הסבתא הזאת יושבת לכולנו פה ולא תצא משם לעולם, וכמה היא הייתה משמעותית לכל אחד ואחד במשפחה הזאת. זה עשרות אנשים, וכל מה שהיא עשתה זה להיות הסבתא שלנו ולבשל כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן, ולספר סיפורים לפעמים, ולתת נשיקות וחיבוקים, ולעשות מסאז' עם ערק כשחולים. כן, כל מיני תרופות סבתא קצת, וזה וואחד חותם שהאישה הזאת השאירה. כן. זו דוגמה כל כך יפה, כל כך יפה, כי היא פשוט נשארה בלב של האנשים, של כל כך הרבה אנשים. ממש, והיא מהדהדת הלאה. כן. אנחנו לא מפסיקות לדבר עליה עם הילדים שלנו, כולנו. זאת אומרת, הילדים שלי הם הנינים שלה, הם לא זכו לפגוש אותה. אבל לא רק אני, כל הבני דודים מספרים ומעבירים את זה הלאה, וזה באמת מאוד משמעותי, וזה גם מין כאילו אישה שחיברה את כולנו. כולנו היינו מחוברים סביבה. היא הייתה מרכז של איזשהו מעגל מאוד... כן. ובחברה שלנו, מה האישה הזאת עשתה? כלום. לא עקרת. היה לה קריירה? היא עשתה כסף? לא. אז מה היא שווה? כן, היום אנחנו נשפטות, ודיברנו על זה, נשפטות על פי האם אנחנו עושות כסף או לא עושות כסף. זה לא משנה כמה יפים הרעיונות שלנו. יותר מדי אנשים עדיין שופטים אותנו. לפעמים אנשים מאוד קרובים לנו, על פי האם אנחנו, כמה כסף אנחנו מכניסות בעצם. זה, ותשאלי את אימא שלי שהייתה עקרת בית, ותשאלי את סבתא שלך. לא מעניין. הייתה להם עבודה אחרת לעשות, והם גם עשו עבודה טובה, עבודה חשובה, שהיום יותר מדי ילדים גדלים זאת בלי העבודה החוויה הכי הזאת. חשובה, מה זאת אומרת? כאילו, מה יותר בבקשה. חשוב מלגדל ילדים שמחים? מה יותר חשוב מזה? כלום. באמת, אני לא יודעת מה יותר חשוב מזה. כן, וזה לא משהו שהוא כבר לא חוויה שנחווית, מאוד מאוד נדיר, יותר נדיר ממה שהיה. אפשר להגיד גם עוד כל מיני דברים על מה שהיה. אבל אמרת תרופות סבתא, ואני יודעת שאת עושה בעצמך, וגם אני, אנחנו מתעסקות עם זה, עם שיקויים, וזה יכול להיות בהקשר של תרופות סבתא וזיכרונות מסבתא. לא, לא זיכרונות מסבתא שלי, אבל היא ממש לא... סבתא שלי הייתה אישה מודרנית. אז... אבל אני שומעת שסבתא שלך הייתה... יכול להיות מקור השראה מאוד גדול בשביל הדבר הזה. והיום אנחנו עושות את הדברים האלה בהקשר של הוויה של מכשפה. אז קודם כל מעניין אותי אם ההוויה הזאת הייתה גם איזשהו חלק מה... מאיך שסבתא שלך הייתה בעולם, או שזה בכלל לא היה קשור. וגם זה בוודאות הוויה שאת מביאה בנוכחות שלך, את ההוויה הזאת של
היות מכשפה, ואת גם מגננת, וגם מגננת, מגדלת צמחים, ועושה שיקויים, ומצלמת ומפרסמת, במין אלבומים יפהפיים כאלה של, של מה רקחתי, ומה בישלתי, ומה גידלתי. וגם הסדרה שלך מאוד מקדמת את ההוויה הזאת של קסם וכישוף שנשים יכולות להביא ומביאות. אז מתי, כמה זמן אחרי הלידה של הבת הראשונה שלך גם הבנת שיש פה איזשהו קשר לכישוף? אני אתחיל מזה שקודם כל עולם הקסם תמיד עניין אותי, כאילו תמיד חי בי, תמיד תמיד תמיד, אני מהילדות שקוראות ספרי פנטזיה, ואז הגיע הארי פוטר, ובכלל כאילו איזה מדהים, וגם כל הילדים שלי קראו את זה 18 פעם כל אחד, ואנחנו מאוד מחוברים לזה כולנו. והנושא שהעסיק אותי רוב כזה שנות ה-20 שלי, זה לאן נעלם הקסם בעולם. כלומר, חוויתי את זה כגעגוע מאוד גדול, אבל לא חשבתי שיש את זה. ואפילו עשיתי סרט, כשלמדתי בקאמרה אובסקורה, קולנוע, אז עשיתי סרט דוקומנטרי בקורס של הקולנוע הדוקומנטרי על הקוסם ישראל קליוסטרו, הקוסם, לסרט קוראים לאן נעלם הקסם, זה כאילו סרט על בן אדם שהוא לא מצליח כאילו, אבל זה על יד, כי הוא קוסם של טריקים. אז, אבל אני כל הזמן כאילו שוטטתי באזורים האלה. מבלי, ואז התחלתי להבין שאני כאילו, שאני בעצמי איפשהו קוסמת שלא מאמינה בקסם. כי אמרו לי שזה לא קיים. ושזה מאוד מעכב אותי. הנה, עוד פעם, זה כמו תפיסה כזאת שהשתילו לך בתודעה, ואז את, זה פשוט חוסם אותך כאילו מלהיות כל מי שאת. ולקח לי המון זמן כאילו להכיר בזה. אז באמת הדרך הכי טובה בשבילי לראות את זה הייתה כשהתחלתי לעשות, לנהל את העסק בעצם של חברת להפקות וידאו שנקראת הגג הכחול שלי, כן, ושלי ושל הבן זוג שלי, ופשוט התחלתי להבין כל מיני קודים רוחניים שמאפשרים לי להצליח בעסק. כלומר, הבנתי את זה מתוך סוג של ניסוי וטעייה, בטח גם כאילו יש השראה ויש כל מיני, והיום זה מאוד מאוד נפוץ, אבל זה קרה קצת לפני שזה היה מאוד מאוד נפוץ, בהתחלה של זה. ובעצם להבין כל מיני עקרונות של כזה, אם אני רוצה, נגיד אין עבודה, לא מגיעים פרויקטים, לא נכנסים פרויקטים, אז מה אני עושה כדי שייכנסו פרויקטים? אני יוצרת פרויקט משל עצמי, ומתחילה לעשות אותו. זה הכל נפתח, כאילו אני ומדברת עליו, כן, או אני יכולה לפרסם, אני יכולה, אני בתנועה, אני בעשייה, אני בעשייה, אוקיי, את בעשייה, מביאים לך עוד עשייה, כזה. או אם אני רוצה מאוד, נגיד דיברתי עם מישהו ואנחנו על סף לסגור עסקה, כן, הוא רוצה לקנות ממני שירות צילום ועריכה, והוא יחזיר לי תשובה. אז אני יודעת שאני חייבת כאילו איפשהו לשחרר את ה-attachment שלי לזה של הלוואי שהוא יגיד כן, הלוואי שהוא יגיד כן. אני חייבת, אז בשביל לעשות את זה אני כאילו מסיחה את דעתי מזה, בכלל אני הולכת לעבוד בגינה לצורך העניין, או אני לא עסוקה בזה, כאילו יגיע יגיע ואז זה מגיע. אם אני אהיה כאילו מאוד ב-attachment על הדבר, לא יגיע.
גם שמתי לב שאני יכולה לזמן כל מיני דברים ממש בקלות, אבל לא כל דבר, אלא רק דברים שהם יפים בעיניי. כאילו, אני לא יכולה לזמן כסף כי אין לי שום חיבור רגשי עם כסף. אז כאילו, אולי עם מטבעות כן, כי מטבעות זה דבר יפה, אבל לא עם שטרות או מספרים בחשבון בנק. זה לא מדבר אליי, כאילו זה לא מדבר לילדה הפנימית שלי. את גם אומרת בקורס כישוף שלך, שבעצם מי שעושה את הקסמים זאת הילדה הפנימית. או איזה חיבור בין הילדה הפנימית לאני הגבוה, שמתקמבנים ועושים את זה. אז הדברים שהילדה הפנימית שלי יודעת לזמן, יודעת לזמן ככה, כאילו כל צמח, כל בגד, כל תכשיט, כל דבר שיפה בעיניה. אבל אז כאילו נגיד זה. וגם יש לי דיאלוג מאוד מתמיד עם הסימנים מהיקום, אפשר להגיד לזה, לקרוא לזה. אז שזה הרבה בא דרך בעלי חיים. דרך בעלי חיים, אפילו קטנטנים, כאילו יש לי את הגג הירוק בתל אביב, שזה גינת צמחי מרפא ומאכל על הגג בתל אביב. אז התחילו להגיע לשם חיות קטנטנות, פרות משה וגמלי שלמה, וכאילו נהיה לי איתם בציפורים. ונהיה לי איתם איזה סוג של דיאלוג שהוא הם כאילו, זה מדבר איתי, העולם כאילו מדבר איתי ואני מקשיבה. כן. אז את מכשפה? נראה לי שכן. גם לי נראה שכן, נראה לי שכן. ואיך זה קשור לצילום? זה קשור לצילום. אז יש קסם מסוים בצילום. אני הרגשתי אותו כמה פעמים, צילמתי הרבה במעגלי נשים. כי הסדרה הירח חדש, יש בה, זה בעצם, כלומר הצילומים שלה אפשרו לי להיכנס למעגלי נשים, אחרת לא הייתי מגיעה לזה בחיים. אמרתי לך קודם שלא הייתי מחוברת לנשים אחרות, ולא ל... וכאילו, אז כמובן שהיה לי משיכה לזה, אבל המצלמה אפשרה לי כאילו לעשות קפיצה כזאת ולהגיע למקום שאחרת לא הייתי מגיעה אליו, כמו שהרבה נשים היום אומרות, מגלי נשים, לא, נשים, לא, אני לא מסתדרת עם נשים. המון נשים אומרות את זה, או שהן אומרות, בתור ילדה הייתי טומבוי ועד גיל 30, עד שנהייתי אימא, כאילו לא אהבתי נשים אחרות. המון נשים אומרות את זה, שזה מאוד מעניין. כן. כי לא לאהוב נשים זה איפשהו לא לאהוב את עצמי. כן, זה להכחיש מי אני. זה להכחיש שאני אישה. אני בן אדם. אמרת את זה גם בהתחלה. שאנחנו בדיוק, כן. בן אדם בעולם. אז לא, אפילו יותר מזה. אני מסתדרת עם גברים, אני לא מסתדרת כל כך עם נשים, נשים הם כאלה וכאלה. כן. אז בכל מקרה, אז כשהי צילמתי במעגלי נשים, ראיתי שיש קסם כזה שהמצלמה, היא כאילו מניעה את האנרגיה בחלל. כלומר, לאן שאני מזיזה את המצלמה, שם קורה פתאום משהו, הבן אדם שזה מכוון אליו, האישה שזה מכוון אליה, פתאום כאילו היא ב100% נוכחות, והיא מביאה את עצמה. ראיתי את ההבדל בין מעגלים שהם מצולמים למעגלים שהם לא מצולמים. קשה לי מאוד להסביר את ההבדל הזה במילים, אבל זה כמו, יכלתי כאילו להניע את התנועה בחלל ואת האנרגיה בחלל באמצעות התנועה של המצלמה. כמו מטה קסמים.
שמפזר איזה, מפזרת איזה אבקת פיות כזאת, למרות שהדברים... שזה דווקא לא לפזר, אלא זה ממש למקד, למקד. שזה דווקא עבודה בדיוק של מטה קסמים, כן. זה כאילו למקד את הכוונה למקום מסוים, כן. כן. ואז את יושבת עם החומרים בבית במשך שעות, כן. לערוך אותם. זה משהו שאני גם, אני גם מכירה. ולהגיע לאירועים חברתיים, התכנסויות, ולהגיע עם מצלמה. נותן לי משהו לעשות, נותן לי תפקיד, ואיזשהו... גם מאוד מאוד, מאוד עוזר בהתמודדות עם... נכון. להגיע למקום חברתי. נכון. כן, שיש בזה איזשהו איום ותחושת חוסר נוחות, ואז אני מצלמת, אז כן, נכון. כן. נכון. אבל אני חייבת להגיד עדיין זה היה לי קשה, כי כאילו הייתי מצלמת, אוקיי, אז היה לי תפקיד וזה, אבל עדיין הייתי די בודדה בפסטיבלים שהייתי מצלמת, במעגלים. קצת אאוטסיידרית, כי מאוד את זאת מאוד שמצלמת. אמיתית, כן, נכון, גם כי כאילו אם את מצלמת אז את לא חווה את החוויה במלואה, אז את לא נגיד אם כולם נכנסות לאיזה אקסטאזה, את לא, כי את בשליטה ואת מבחוץ מצלמת. וגם כי אני אאוטסיידרית באופי, אז זה פשוט כאילו בא עם הדבר. והיום זה קצת השתנה, כי כאילו הרבה נשים מכירות אותי בגלל הסדרה. כן. ואז מהקהילה הזאת, מהקהילה הנשית כן. רוחנית בארץ, ואז כשאני מגיעה למקומות, אני כאילו לא, אני פחות זרה. וזו הרגשה מאוד נעימה, אני חייבת להגיד, כאילו, כן. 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 אבל כן, אין גם אני... ספק, כן, סליחה. מכירים אותי כי אני מייעץ בעיר, אז זה נורא עוזר. כי גם... זה נעים כאילו לא, שוב, המשחק הזה בין כן להיראות, לא להיראות, את צריכה איפשהו כן להיראות כדי, כלומר הייתה לי חוויה של חוסר נראות מוגזמת. כן. פעם. כן. ובחדר עריכה זה הכי נוח, זה כאילו הדבר שאני באמת הכי אוהבת, כאילו את רואה ובלתי נראית. את אני רואה את כולם ומחברת לך את החתיכות ביחד. כן. גם בחוויה שלי עכשיו, אני הרבה בחדר העריכה, כן? אני יושבת עם החומרים שצולמו כל השנים באצבע עיר, צולמו, או שאני עדיין מצלמת, ועכשיו עם הזומים, ואז אני עורכת ועובדת עם תמונות ועם טקסטים, ומייצרת בעצם חומרים חדשים. זה הרבה הרבה יותר שעות לבד ממה שהיו לי בכל שנותיי באצבע עיר, שהיו מאוד מאוד חשופות כל הזמן היה אנשים. ויש את הקסם הזה של להיות לבד ובאמת לעשות את האומנות הזאת של החיבור והפאזל הזה של כן. להוציא איזה קולאז' זה עבודה שהיא דורשת המון המון שעות לבד עם החומרים ועם הרעיונות. כן. אימא שלי הייתה, אתם רואים את זה? זה קולאז' קשה לראות, אבל זה קולאז' שאימא מאחורה, שלי כן. עשתה, כן. שאימא שלי עשתה, הוא מדהים, כאילו, הייתה עושה קולאז'ים, אז כנראה זה הקטע של עריכה לחבר. כן. אולי. אימא שלי הייתה רוקמת וסורגת. זה גם קצת העבודת חיבור הזאת. כן. בסדר, נראה לי שאנחנו מגיעות לסיום השעה שלנו, אז... האם יש משהו שתרצי להוסיף לסיום? האם יש משהו שרוצה עוד להיאמר? נאמר. הגזמת עכשיו. לא, אני חושבת, אני סורקת כאילו את ה... אני אומרת, יש כזה, יש עכשיו סיטואציה,
אנחנו בתוך סיטואציה במדינה שלנו. לא אמרנו עליה מילה, אה? בדיוק, וכזה, מדהים. זה הגיוני שלא אמרנו על זה מילה, כי כאילו זה קשה מנשוא. וואלה, לא יודעת, יש לך מילה להגיד על זה? זה קשה, ואני חושבת שהרבה ממה שאמרנו בא לידי ביטוי בקושי הזה. העולם שהוא כל כך גברי, שהוא כל כך נשלט על ידי עקרונות גבריים, ושמי שמכתיב אותו זה גברים שממשיכים לחפור, ממשיכים לחצוב את אותו נתיב חסר מוצא. בעצם חוצבים וחוצבים וחוצבים עוד ועוד ועוד בתוך דבר שרק מוביל אותנו עמוק יותר פנימה לתוך המשבר הרב-ממדי. זה לא רק משבר ישראל-פלסטין, זה לא רק משבר לא יודעת מה, דתיים חילוניים, כל הדברים החברתיים שקורים פה שהם כל כך קשים, ויש את כל המשבר הסביבתי מסביב לזה, וזה מחריף. זה מחריף, המצב הנפשי שלנו בתוך הדבר הזה, והמצב של האדמה, והמצב של החיים, הוא מתדרדר. הוא ממש. מתדרדר, ויש המון מקום לייאוש. כי את מסתכלת על הכיוון של שהדברים הולכים אליו, פה במדינה במיוחד כרגע, זה ממש גרוע. זה ממש, ממש כל פעם מפתיע מחדש עד כמה עוד גרוע זה יכול להיות. ההחלטות שנלקחות כאן. זה משאיר אותי בעצם בלי הרבה תקווה למה שעתיד להתרחש כאן בהמשך. גם ברמת המדינה וגם ברמת העולם. אבל אם את היית באמת בלי תקווה, את לא היית עושה, את לא היית מלמדת, לא היית מלמדת אקולוגיה. מי למה אומר? שתעשי את זה? למה ש... כי את עושה את זה כאילו למען העתיד. אני עושה את זה כי זה מה ש... כי אני אוהבת לעשות את זה. וזה גם... זה נובע מעצמו. נכון. באמת. זה לא בא ממקום של... את עושה את הסדרה, את ירח חדש, ואת אומרת, אני אעשה את זה בשביל. אוקיי? רק בשביל זה את עושה את זה? את באמת עושה את זה בשביל? ש... לא, לא אמרנו על זה מילה. הרי יש לך חזון, החזון שלנו, שאם היינו אומרות, אנחנו עושות את העבודה שלנו בשביל, אז יש לנו תשובה. יש נכון. לנו מידע די ברור על העולם היפה יותר, שאנחנו יודעות מה אפשרי. נכון. אנחנו נזכרות שזה היה, אנחנו נזכרות בעתיד שבו זה יהיה. נכון. האם יש לי תקווה שהעתיד הזה יקרה? לא חושבת שזה עוזר למשהו להגיד את זה. כי יש כל כך הרבה במציאות שלנו שלא פוגש את זה, שזה נשמע תלוש לגמרי. אבל זה לא אומר שאני לא אדבר על זה. זה רק אומר שאני לא אגיד, אני אעשה את זה ואז זה יקרה. או כולנו, בואו נעשה את זה ואז זה יקרה. אני כבר לא שם. הייתי שם. באצבע עיר בתחילת הדרך. אבל זה לא הולך לשם. בטווח של החיים שלנו זה... בכל רגע יכול להתרחש נס. אני לא עושה את העבודה שלי באמונה מלאה שהנס הזה יקרה מוקדם. יכול להפתיע כן. אותי, אבל... אני בחוויה שלי, יש פרץ מאוד גדול של רוחניות בתקופה הזאת, לא רק, כאילו בשני עשורים האחרונים, עשור אחרון, יש כזה, גם אם את מסתכלת על התנועה של הטבעונות, נגיד, מה קרה, אז את רואה שיש דברים טובים שקורים מאוד מהר, ואת רואה כאילו, את רואה תנועה. עכשיו, אני חושבת שבמקרה שלנו יש כנראה, ככה אני רואה את זה קצת,
יש תנועה מאוד חזקה על הכיוון הטוב, כאילו הנשיות באמת מתעוררת, הרוחניות מתעוררת, האדמה גם, כאילו, האקולוגיה, כאילו, אז יש את זה, ואז יש לזה תמיד תגובה, יש לזה תגובת נגד חזקה באותה מידה. זה חוק של ניוטון, משהו. הרבה יותר חזקה. תנועת אין. הנגד היא קטלנית. היא קטלנית. היא הרבה כן, יותר חזקה. כי יש כל להם... ההתעוררות שאנחנו רואות היא עדיין בשוליים. הרי את רואה לאן הרוח נושבת במדינה, וזה מזעזע. פשוט מזעזע. יש את האנשים שאנחנו חשופות לאנשים שעושות את העבודה הטובה שאנחנו מאמינות בה, ואפשר להתחבר לזה, ורצוי, ואם יש לנו את הפריבילגיה לעשות טוב, אז זה הדבר לעשות תמיד, לעשות עם הפריבילגיה שלנו דברים טובים. זה גם סיבה, או סיבה, כן, אני לא מחפשת סיבות, אני פשוט עושה, אבל אם לנתח את זה, אז what else? כלומר, יש לי את האפשרות, אז מה אני אמורה לעשות איתה? מה, לא לעשות איתה כלום? כלומר, אני פשוט... זה אופי כזה של... נכון, לא, ברור. לעבוד, לעבוד, אני אוהבת כן, לעבוד, אני אוהבת לעשות. ליצור, נכון, גם אני. אז זה מה שאני עושה. אם הייתי חושבת יותר מדי מחשבות, אז יכול להיות שהייתי מפסיקה לעשות מחשבות על... לאן זה מוביל, ויש את הרגעים האלה, גם לך, מכירה אותך כבר. ברור. יש את הייאוש המצמית שעוצר אותנו לימים שלמים של אבל נכון, וייאוש. אבל מצד שני, הבת שלי באמת פי אלף, כאילו, ממני משוחררת, חופשייה, מהמון תפיסות, מהמון זה, וזה לא רק בגלל שהיא הבת שלי, כאילו, זה גם גם החברות שלה, זאת אומרת, יש, כאילו, יש תנועה, יש תנועה למקום טוב, ולדעתי הפטריארכיה פשוט נלחמת בציפורניים ובשיניים. לגמרי. בטירוף נלחמת, אבל בטירוף. אנחנו כאילו חייבות להבין שרק איזון בין הנקבי לזכרי בעולם, כאילו יסדר את כל הבלגן הזה של העולם. באמת, כאילו נראה לי שזה נורא חשוב להבין את זה, זה כמו איזה... כאילו יש כיוון. בואו נאזן בין הזכרי לנקבי בעולם, בבקשה. מה זה אומר? שבואו נלמד, בואו כאילו נבין, זה פטריארכיה? זה לא. זה פטריארכיה? זה לא. בואו נלמד את זה. וכל מה שפטריארכיה, פחות. לא צריך, תודה רבה. ביי, סלמת. היה לנו, ראינו, הבנו מה זה עושה. כן. אפשר לעצור את הדבר הזה רגע ולנשום? אפילו לא זה להגיד גם לא לעצור, זה פשוט תנועה אחרת, זה לא פירמידה, זה מעגל, זה לא תחרות, זה שיתופי פעולה, פשוט כאילו זה גם ממשיכים לא חיים. עשייה, זה עם כל העשייה שלי ושלך, זה גם כן פחות עשייה, זה כן עצירה במובן של לחלוטין. לחשוב לפני שעושים, לדבר עם לחלוטין. כולם לפני שקופצים לעשות. כאילו מרגישים רגשות של נקמה. שנייה, בוא נדבר על זה כולנו ביחד, בוא נדבר על זה נשים וגברים. בואו נעשה עם זה עבודת התמרה, יאללה. שזה בוא רכב נמצא את קצת הדרך, לעשות, כן. בוא נלמד את הדרך לעבוד עם הרגשות הקשים שלנו ולעבד אותם, לעשות מזה קומפוסט. בוא נלמד לעשות קומפוסט. ובוא נלמד לא לפחד מהמוות כי הוא חלק מהחיים, ואז אולי אנחנו לא צריכים את כל ה... כאילו, או שיש מוות מקודש, או שיש מוות כאילו שמפחדים ממנו בטירוף, אבל כל היחס למוות מחזיר אותנו לתחילת השיחה, הוא כל כך מקולקל, כי זו תפיסה זכרית של כאילו, הכל ליניארי, יש התחלה ויש סוף, ולא, הכל בסדר, זה מעגלים, זה חוזר, אנחנו
אנחנו עולים ויורדים, וכאילו הכל בסדר. אז כאילו זה המון דברים שאפשר ללמוד אותם, ממש להיטיב את החיים גם של כל אחד, וגם של כל זוג, וכל משפחה, ובטח של מערכות גדולות. אז אני אומרת, לפחות יש כיוון, זה הכיוון שאני שמה, כאילו אני רואה כזה, ואני אומרת, אוקיי, בוא נלך לשם. כן. כאילו, אני לא מרגישה, we are all lost, כאילו, יש איזה דרך, רק, אוקיי, לא מספיק אנשים בוחרים את זה, לא מספיק אנשים מבינים את זה. לא מספיק אנשים מקשיבים לנשים שאומרות את זה, לנשים כמוך שאומרות את זה. זה גם מחזיר אותנו לתחילת השיחה. יש לך דרך שאת יודעת אותה, ואת נתקלת בממסד ש... כן. שהוא שמכתיב את המציאות, והקולות האלה עדיין לא מכתיבים את המציאות ברמה הממסדית, המערכתית. בסדר, אבל אנחנו משחזרות, נזכרות, יוצרות ומשמרות את, זה לא רק לשמר את מה שידוע לנו ושזכרנו, אלא גם משקמות את היכולות שלנו בעצמנו, וגם מייצרות איזה שהם רעיונות שאפשר לעבוד איתם גם קדימה, וכל מיני חיבורים שקורים עכשיו שאולי מעולם לא היו, ואנחנו כאן כדי להמשיך לעשות את זה, וכשזה יהיה רלוונטי למערכת הגדולה, אז זה יהיה רלוונטי. עוד הרבה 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 כנראה ימות ויושמד לפני שזה יקרה. סורי על הבד ניוז, אבל זה חשוב שיהיה את הידע הזה, כדי שגם כבר עכשיו מי שמוכן, אז יש לו לאן לגשת כדי לקבל אותו. וכשהמערכת תהיה מוכנה, אז גם כבר יהיו את האנשים ואת המערכת הרעיונות, המערכת הרעיונית וגם המעשית, שאפשר יהיה להרבות אותה ממש במהירות. ברגע שהאדמה תהיה מוכנה. כן. נשמע טוב? כן, אני יודעת, כן. כאילו, פשוט בואו, תאמינו, זהו, צריך, כאילו, זה כאילו, יש פה קטע של, לא יודעת, זה לא אמונה עיוורת, אבל אני רואה שיותר קל לי מלרוב האנשים, בגלל ש... יש לי כאילו כיוון, יש לי דרך מסוימת. זה לא דרך של תעשו אחד, שתיים, שלא, תעשו משהו. לא, כל אחד עושה מה ש... אבל יש לי איזה ראייה, כאילו... אני מקווה שאני צודקת, אני מקווה שהניפוץ הטוטלי הזה שקורה עכשיו הוא... כזה כמו שאוהבים להגיד, אחרי חשוך לפני עלות השחר, או שירת הברבור של הפטריארכיה, השביעי באוקטובר הזה, קטסטרופה, וכל מה שקורה אחריו בעזה. ואת יודעת, כאילו, אבל את יודעת, אני אומרת את זה, ומצד שני, אני רק פותחת פייסבוק או משהו, ורואה משהו על איזשהו חייל שמשהו, אני ישר... בוכה, כאילו, אני לא עומדת בזה. זה באופן אישי, כאילו, זה מה שלי עכשיו הכי מפעיל אותי, כאילו. אבל זה כמו שאמרת, אנחנו צריכים כנראה שהמון זמן, קצת כמו שאני מקווה שזה בסדר להגיד את זה, אבל כמו שדיברנו על האבות שלנו לפני תחילת השיחה, שהם לא כזה היו חזקים בלהרגיש, נכון? שלא לומר ממש נכים בלהרגיש. וזה שיש עכשיו המון, זה כאילו מאלץ אותנו לתת מקום לרגשות. אולי זה לימוד טוב בשבילנו. אולי אנחנו צריכים להמיס איזה קרח שם. איזה... כן, לפורר איזה סלע מאוד גדול בדרך הדמעות שלנו לאט לאט. הלוואי. הלוואי שזה
פעם האחרונה. הלוואי. אנחנו רק נחיה פה ונראה לאן הדברים מובילים, ונעשה את שלנו. זהו. טוב. אז אמרנו מילה על, על הגברי והנשי. ביום רביעי אני עוברת בשער של השיעור של המפגש, של הפרק האחרון, השמיני והאחרון בסדרת הכישוף, הוא באמת מוקדש למשלמת העולם הראשונה ולחזון הזה שלך, שלנו, של האיזון המחודש בין, בין הגברי לנשי, שזה אומר שגם הנשים מקבלות מחדש, נשים ונשיות מקבלת, הנשיות מקבלת מחדש את המקום המהותי, ההכרחי, המרכזי שלה בעולם האנושי. וגם הנשים נזכרות, נשים וגברים נזכרים בגברי, בגברי הבריא. הבריא, המקודש, הטוב. אז יש לנו עוד הרבה עבודה לעשות, אבל זה טוב, זה טוב להבין את זה באמת כאיזשהו מצפן ואיזשהו כיוון. אז אנחנו נחכה לפרק הבא שלך בסדרת ירח חדש, נמשיך לחכות בסבלנות. בסדר, אני רק אגיד שאפשר לתמוך בו, בגלל שהממסד לא מקבל אותו ולא מבין מה הסדרה הזאת רוצה להגיד, כמו שדיברנו קודם, זה קול שהוא לא, הוא לא מובן עדיין ברוב ה... ברוב ה... אז מי שאוהב את הסדרה, מי שרואה את הסדרה ורוצה שיצאו עוד פרקים, אז אפשר לתמוך בהפקה שלה. דרך שוק מתנות, יש מתנות יפות. גם קורס הכישוף ההוא נכון. נמצא בו, וכן, השוק מתנות הזה וכל מה שקורה מסביב לסדרה הוא בעצמו הדגמה של עולם אחר, של כלכלה אחרת, של איך דברים יכולים לקרות במציאות בצורה כל כך שונה מהרגיל, שבמובן הזה אני כמעט שמחה שהממסד לא מקבל את הסדרה, כי היא חייבת לקרות בדרך שלה ובצורה הקהילתית המיוחדת שהיא קוראת. אז אני מאוד ממליצה להגיע להקרנה של הפרק השלישי, יש עכשיו הקרנות, ולתמוך בסדרה, כן, כי היא באמת חשובה. אז תודה שירלי שאת עשרת. תודה. ותודה שהיית איתנו כאן. אני אסיים בתקווה. בתפילה שתחזור ותהיה חוק בעולם הזה, ושהאדם ימצא את מקומו בחזרה בעולם, ושהחיים יחזרו לשגשג. אז תודה. תודה על הזמן הזה, על השיחה הזאת. תודה רבה. וכן, כל מי שמאזינה מוזמנת ליצור קשר איתי או עם שירלי. ספר לנו מה אתן חושבות. ותודה שהאזנתן, כל מי שמאזינה. אז להתראות.